אז בואו, אנחנו בעמוד ג', כאילו, בספר החום, לא יודע מה אתם מחזיקים. נראה לי ש... כך אני זוכר שקראנו את רוב הערה י' ג'. הוא דיבר על זה שבהתחלה, שהקדמה פה של הספר באה לבאר את עבודת ההתבוננות, כמו שהסברנו. בהתחלת המאמר, אז הוא מצטט את השולחן ערוך של הרמ"א. ובפרט, בעצם הוא מצטט את השולחן ערוך של אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן, השולחן ערוך שלו, פותח בציטוט מהרמ"א. והרב פה נתפס לתוספת, למשפט, התוספת המרובה על העיקר של אדמו"ר הזקן, שאחרי שהרמ"א מעריך, כאילו במנטליות, בסטייט אוף מיינד של התורה ומצוות שאופיינית לו, שככה הוא מצייר איך עובדים את השם, שלענייננו לאורך הלימוד, אז אנחנו מסבירים שזה ראש של צדיקים. באמת הרב מדייק פה שאדמו"ר הזקן מצטט אותו, אבל מוסיף, הוא כותב, נקרא רק את המשפט האחרון, ובזה אנחנו מתעמקים כאן, זה בעמוד הראשון של הספר. הוא כותב, אם לא יגיע אחרי שהרמה, אחרי שהוא מצטט מהרמה שכותב, שצריך, שיבית יבי נגדי תמיד, שזה כאילו המניע, זה הראש של בלשונו, זה כלל גדול בתורה ובעל הצדיקים הולכים לפני אלוקים, אנחנו מסביר מה המנטליות בזה, שכמו שאנחנו מסבירים תמיד אצלנו, זה נקרא ביטול, שהנוכחות של השם לוקחת אותי, זה מה שמניע את כל התורה ומצוות שלי. אדמו"ר הזקן מצטט את זה, ואחרי זה הוא הוסיף את המשפט שאנחנו מתעכבים עליו עכשיו, אדמו"ר הזקן כותב ככה, ואם לא יגיע אליו מיד העירה. שבזה רואים שהוא, כמו שאנחנו מדייקים כאן, כותב ספר שולחן ערוך גם של בעלי תשובה. שזה אחד שזה באמת לא ככה, זה לא לוקח אותו. אז מה הפתרון לזה? צריך יעמיק הרבה בעניין זה עד שיגיע אליו וגם ישוב בתשובה שלמה, הכל עוונותיו. והרחנו להסביר ששתי העצות האלה יעמיק וישוב, זה בעצם תשובת התאה ותשובה הילאה. בהערה הקודמת הרחנו שהסדר פה, יש פה חידוש ראשון בסיסי של אדמו"ר הזקן שצריך תשובה. לפי זה הייתי חושב שאם עכשיו אני לא צדיק, אז צריך תשובה, אז צריך לפי הסדר, קודם תשובה דתה, ומתשובה דתה לתשובה הילאה. אדמו"ר הזקן לא, אמנם הוא מחדש שצריך תשובה, כמו שהתחלנו, הרחנו כבר להסביר, שבסוף התשובה הראשונה שהוא מדבר עליה, זה תשובה הילאה, לא תשובה דתה. הוא מתחיל ביעמיק, ואחרי זה ישוב. כמו שהסברנו בעריכות, שיעמיק זה התבוננות, שזה תשובה הילאה, כנגד הבינה, וישוב, זה תשובת התא, שזה תשובה, מצוות התשובה מהתורה, כמו שאדמו"ר הזקן כותב בגרד התשובה. זה מה שהתחלנו להסביר כאן, כשעיקר העניין שהרב מביא את זה, זה כי הוא רוצה להסביר איך שבעצם, בעצם המושג התבוננות, שכל הספר הזה סוד השם, שאמרנו בהמשך שלו בפרט, זה 50 שערים של התבוננות, כל הספר זה התבוננות באלוקות, התבוננות בסדר של שם הוויה, על שום כך הוא נקרא סוד השם יראיו, התבוננות במבנים של י' כ' ו', לקח לנו זמן שנגיע לאותם מבנים, אבל ממילא ההתחלה של הספר, שזה ההתחלה, ההתחלה שכשלעצמה היא מאוד ארוכה, 100 עמודים מאוד מאוד מעמיקים של הסברה, מה זה עבודת ההתבוננות. פה בהקדמה זה בעיקר מה שרוצה להתעכב, ונקודת העניין שהוא רוצה להגיד זה שבאמת תשובה, הילאה נקראת התבוננות, כי המושג שאומרים להתבונן, מה שמתכוונים זה לשוב בתשובה. בתשובה, אבל לשוב בתשובה הילאה, מושגים שצריך להכיר אותם מהעולם, אני יודע, מהעולם החסידי, מהעולם החבדי. בשביל זה קצת חילקנו בין תשובת התא לתשובה הילאה, שתשובת התא לתשובה על חטא, שבאדם, נגיד, המשל שאמרנו, אחרי כללות ההסברה, שההבדל היחיד בין תשובה הילאה לתשובת התא זה אם אני חוזר להשם מתוך, אם אני עוזב את הרע או מתקרב לטוב. שהמושג תשובה הילאה, הכוונה על דרך תשובה עם הפנים כלפי מעלה, שאני מתעסק עם השם. וזה הפשט התבוננות, זה כל מה שהוא מסביר כאן. זה מה שדיברנו באותיות הקודמות. אחרי זה, איפה שאנחנו אוחזים עכשיו, אז קראנו בפנים שברגע שאני מחלק ככה, אז אני רואה שכבר יש לי חידוש אחד, שהתשובה הילאה היא גם שייכת לצדיקים. מה היה המערך הפשוט?
שלפי איך שהרמה מצייר, אז הוא מצייר שיהודי הוא קרוב להשם, הנוכחות של השם לוקחת אותו, מזיזה אותו, מניעה אותו, ממילא הוא עובד את השם, הוא פותח את השולחן ערוך, מתבונן שביתי השם נגיד תמיד, אחרי זה הוא רץ לקיים את כל מה שכתוב בסעיפים הבאים בשולחן ערוך. והדבר הזה כן כאילו מחדש, שיש דבר כזה שיהודי לא, שהוא לא בטבעיות נסחף אחרי הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא צריך להעמיק ולשוב. כי הוא צריך לחזור בתשובה עד שהוא יהיה כמו צדיק, אבל לפי שאנחנו מסבירים עכשיו, אז מתחדש לנו גם מושג של כל ימיו בתשובה, שגם אצל הצדיק שייך להעמיק יותר ויותר. זה מה שקראנו כאן עכשיו, אני אקרא את זה עוד פעם בפנים. אומר, גם הצדיק הנ"ל, המקיים בפשטות, גם הצדיק הנ"ל המקיים בפשטות שביתי הוויה רגלי תמיד, חייב להתעלות תמיד מחי אל חי, לעבודתו יתברך. על ידי עבודת התשובה הילאה, שלא על חטא ואבון דווקא, מבחינת כל ימיו בתשובה. נקרא את זה עוד פעם. גם הצדיק הנ"ל המקיים בפשטות שביתי הוויה רגלי תמיד, זה הצדיק של הרמה, של הפשט של השולחן ערוך, גם הוא חייב להתעלות תמיד מחי אל חי בעבודתו יתברך. על ידי עבודת התשובה הילאה שלא על חטא ואבון דווקא, מבחינת כל ימיו בתשובה. נמצאנו לימדים שהעבודה הזו של תשובה הילאה היא שווה לכל נפש בישראל, כל חדה וחדה לפום שיעור הדילי, לפום מה דמשאר בליבי. את הקטע הזה קראנו, אני עכשיו קולט, קראנו את זה כבר, אבל בעצם כבר ירדנו להערות. אז יש פה שתי הערות מאוד מאוד ארוכות. את י' ג' קראנו את חצייה, ויש פה עוד הערה שבעריכה של העמודים זה נדחק לעמוד הבא, שזה הערה תתוו, ויוד זין, שזה כבר על הקטע הבא. שניהם בעצם עוסקות באותו עניין, אז נתעכב על זה, זה עניין עיקרי, ששניהם מדברות על, כמו שהתבוננות, זה עניין עיקרי בחסידות. אפשר להגיד שבדרך כלל אומרים שבחבד העיקר זה התבוננות. שהבריח התיכון בפשטות של, של החסידות הכללית, זה התקשור לצדיקים. אז פה בשתי הערות האלה באמת, יש איזה קישור בין שתי הדברים. מה הקשר בין השתיים? בתור חבדניק, אז מה הייתי אומר, שמה עיקר החסידות? זה שתי הדברים האלה שיש רבה, צריך שיהיה צדיק, צריך שיהיה התבוננות. יכול להיות שאם אתה לא חבדניק, אז אתה אפילו, זה רק צדיק, זה צריך רק צדיק. ואולי צריך תורות כאלה, משורבות נפש, אבל אם אתה חבדניק, אז מה זה החסידות בשבילך? זה התבוננות וצדיק. אבל מה הקשר בין השתיים? אם אפילו במידה מסוימת, הייתי יכול לחשוב שאין קשר, אפילו זה הפוך אחד מהשני. ברסלב זה אותו דבר? מה זה? ברסלב זה אותו דבר? התבוננות וצדיק אמת? התבוננות זה לא מושג מצוי בברסלב, יש התבודדות, שזה... אבל באמת בחב"ד, כשאומרים התבודדות, בעצם מתכוונים התבוננות. אבל בברסלב, הפשט זה לא ככה. אני... כל אחד אוהב להסביר שכולם חושבים כמוהו, אז אני, כיף לי לפתוח, אין לי בעיה להגיד ש... שזה הכל מסתדר, זה לא רק אין לי בעיה, זה ודאי הכל מסתדר אחד עם השני. בסוף הדגש הפשוט, ודאי בפרסלב, מאוד מאוד מודגש שהתקשור לצדיק. זה קצת אירוני, כאילו, שבאמת זה כאילו חסידות בלי צדיק היום. כן, זה, באמת זה כאילו קצת אירוני הדבר הזה. תראות כמו חבד היום. נראה שככל שאין רבה, אז יש יותר צורך להתעסק עם להחיות את זה. שיש רבה, יש נוכחות גלויה של צדיק, אז באמת כנראה שהצדיקים פחות מרגישים צורך כל הזמן לדבר על זה, כי זה חי שנושא את עצמו. אבל ברסלב דיברו על זה הרבה, אבל זה לא, גם רבי נחמן דיבר על זה הרבה, הוא דיבר הרבה על ההתקשור לצדיק. מכל מקום, כאילו זה, מה שאני אומר פה זה סטריאוטיפיה, זה גם באמת מאוד אמיתי. יש בזה משהו, כי צריך להבין את החלוקה, זה לא איזה חלוקה גסה כזאת של השקפה. אבל יש משהו בדברים האלה, שבחב"ד מאוד הדגישו תמיד את המושג התבוננות. לכאורה זה מתקשר קצת עם עבודה וכוח עצמו. כאילו, מה, אבל כל מה שאני אומר עכשיו, אני בעצם אומר את זה בשביל לסתור את זה, אז כי, לכן אני מקדים מה הרב מסביר פה בשתי הערות. שבעצם מה שהרב רוצה להסביר בשתי הערות, זה כמה שבשביל להתבונן זה חיוני להיות מקושר לצדיק. שלא שייך להתבונן בלי התקשור לצדיקים. אז לפני שקוראים את זה, אני רוצה כאילו לשים לב שזה חידוש, נגיד ככה, כי אדרבה, במידה מסוימת, הייתי חושב בדיוק הפוך. שכשמדברים בחב"ד על התבוננות, אז בדרך כלל זה מלווה בשיח הכללי שצריך עבודה בכוח עצמו, שהבן אדם צריך שיהיה לו תפיסת אלוקות של עצמו, אמונה משל עצמו, שהוא יהיה יציב משל עצמו, לא רק שהוא תלוי בצדיק. בדרך כלל השיח על התבוננות בחב"ד מלווה בדבר הזה.
אז כאילו יכול להתקבל איזה רושם מוטעה, שהתבוננות זה תמורת התקשרות לצדיק, חס ושלום. אין דבר, כמו שנקרא פה בפנים, נראה שזה בדיוק הפוך, שלא שייך בכלל להתבוננות בהתקשרות לצדיקים, ויותר מזה, במידה רבה, זה ניסוח יותר מכוון של הסתכלות חבדית, שעיקר הצדיק זה בשביל לאפשר לי, כי עיקר הקשר שלי לצדיק זה בשביל לאפשר לי להתבונן. כמו שעל פי פשט, עיקר הסממן של רבא, עיקר מה שעושה את הרבא שלי, זה שהוא נותן חסידות, שהוא אומר דח. ככה גם במסורת החבדית לאורך כל השנים, אז תמיד כאילו קבלת הנשיאות, הסימן המובהק שהנה מישהו, אותו צדיק בדרך כלל, בכל הדורות, יש פרק זמן כלשהו שהרבא לא מוכן להיות רבא. ותמיד המעקב הפטיש, לפעמים זה יכול להימשך גם הרבה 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 שנים, היו דורות של שנים, דורות שזה היה כמו אצל הרבא והרבא הקודם, זה היה שנה. אבל היו גם דורות שזה היה ממש שנים, שהרבא לא היה מוכן לקבל את הנשיאות. אז מקובל אצל חסידים ש... מה זה התפנית, מאיזה רגע מתחילים לספור שזה כבר רשמי, זה מהרגע שהרבא אומר מה אמר חסידים. באמת בחבד זה מאוד מאוד מודגש, זה לא רק בחבד, בכל חסידות הרב אומר תורות, כמו כל צדיק. אבל הדבר הזה הוא מאוד עיקרי, זה לא רק, זה הכל בשביל רק לדייק את הדבר הזה, לא לחשוב, למרות שיכול להתקיים, להתקבל רושם מוטעה כזה, כאילו שמה שמדברים הרבה על לימוד בכוח עצמו, ועבודה בכוח עצמו, והתבוננות בכוח עצמו, זה כאילו במקום צדיק. לא רק שזה לא נכון, הפוך, עיקר ההתקשור לצדיק, זה מה שמאפשר התבוננות, התבוננות אמיתית, ושבתוך ההתבוננות היא השגת אלוקות. זה מה שמוסבר בשתי הערות האלה, הריות ג' והריות ז', שזה שתי הערות הארוכות כאן שאנחנו קוראים. אז הריות ג' את החצי הראשון קראנו, אז נקרא את זה מאוד מאוד מהר בכל זאת, כי ניכנס לעניינים, ואז נסיים היום את הריות ג' ונספיק גם את הריות ז'. אז הריות ג' זה בעצם סיכום, סליחה, של הקטע האחרון הקודם, לא מה שקראתי עכשיו, אני קראתי מבפנים את הפסקה הבאה, הריות ג' זה סיכום של הפסקה הקודמת, אז נקרא אותה בפנים ואז את הריות ג'. הוא אומר, שתי עצות אלו יעמיק וישוב, הם שתי מדרגות בתשובה אמיתית אל השם. תשובה אלה ותשובת התאה. תשובה אלה היא עבודת ההתבוננות בעמקת הדעת, ברורות הדליבה יתיר וחיל השגי, להתקרבה למלכה, זה ציטוט מהזוהר. ראשון למקרא, נקראת עבודה זו דרישה, כמו שכתוב בכל ליבי דרשתיך. לעומת הדבר הזה, או כהשלמה לדבר הזה, תשובת התאה, היא מצוות התשובה מן התורה, שהיא עזיבת החטא בלבד, היינו שיגמור בליבו, בלב שלם לבל ישוב לחיסלה, למרות מלכותו יתברך, ולא יעבור עוד על מצוות המלך השלום, הם מצוות עשה, הם מצוות לא תעשה, זה פשט של תשובה. כל הציטוט הזה היה מגיע את התשובה. עכשיו נקרא הריות ג'. והנה, בתשובה אלאה, שעבודת הבינוני, תרם הגיע למדרגת הדלג פותרוך ברוך ממש, כמובן בהריות א' לילים. אז למדנו את ההערה הזאת, מי שזוכר. שם הסברנו שהסדר של אדמו"ר הזקן, של יעמיק וישוב, שהוא שם את היעמיק לפני ישוב, זה הערה של תשובה אלאה בתשובת התאה. כמו שדיברנו אותו, לא נחזור על זה, כי זה נגלוש לזה. דיברנו על זה לפני שבועיים, משהו כזה. אז כמו ששם אמרנו שצריך להיות התקללות שתי מדרגות התשובה, בפועל, מה שאין כן, כשבא לדבקות אמיתית כנ"ל, התקללות התשובת התאה נמצאת אצלו תמיד בבחינת לב נשבר בטבעו העצמי, מבחינת טיבו דולים, וכאילו כמו שהתבהר לכמן, זה לא אסביר את הדברים. כשאנחנו דיברנו בהערה י' א', אז הוא אמר שצריך להיות התקללות של תשובת התאה בתשובה אלאה. אני חושב שאחד הדוגמאות שאמרנו, בלי לחזור על כל התוכן, זה שאומנם תשובת התאה זה עזיבת אחרת, שאדם חוזר להשם ברמה הכי פשוטה, מצוות התשובה מן התורה. אבל מה הכוונה שצריך להיות בזה הערה של תשובה אלאה? אז כמו שנגיד בבורד פשוט, שבן אדם מתקרב, אז אמנם העיקר זה שהוא כאילו יתקן את מעשיו, אבל צריך להיות מלווה באיזו המתקה ראשונית, כאילו איזה חוש באלוקות. כמו שנגיד שבן אדם פעם ראשון נכנס לבית חב"ד, אז הספר הראשון שנותנים לו זה לא קיצור שולחן ערוך. וקודם לומדים איתו איזה משהו מאוד מאוד עמוק בקבלה. נותנים לו איזה טעימה מתשובה אלאה. מתחילים בהתבוננות. למרות שעוד פעם, ודאי שזה צריך להניע, גם להניע וגם להחיות את תשובת התאה. וההערה של תשובה אלאה לפני תשובת התאה, זה מעמיד ומחיה את התשובת התאה של הבן אדם.
שמצד אחד הוא חייב להתחיל עם תשובה על החטא, ולחזור להשם ברמה הקונבנציונלית, נקרא לזה, אבל זה חייב להיות דבר מואר. בשביל שזה יהיה מואר, צריך קודם כל להאיר לו פנים. יש כזה וורט בחב"ד, שכשמישהו מתגייס לצבא, הוורט זה מרוסיה, זה הצבא של הצאר, אז לפני שהם מלמדים אותו לקפוץ על ג'בלאות ולראות בנשק, קודם כל מלמדים אותו על הצאר, ככה עבור. ככה הולכים לטירונות, אז לפני שמתחילים ללמוד לרוץ ולראות, אז קודם כל מלמדים אותך מי זה הצאר, מי זה המלך, בשביל מי נלחמים. זה כמו הערה של תשובה אילה לפני תשובת התא, שיש איזו הערת פנים של המלך, למרות שזה משהו קצת מקיפי, כי מכיוון שאין תשובת התא עדיין, אין התמסרות בפועל, אז גם אין כל כך כלי קיבול לבנות קשר אמיתי עם המלך. ואף על פי כדי שזה הערת פנים ראשונה. אז הוא אומר שזה, הדבר הזה, זה הערה של תשובה עילאה לפני תשובת התא. אותו דבר צריך להיות, זה מה שהוא מוסיף כאן, מצד שני, שבתוך תשובת התא, בתוך תשובה עילאה, צריך להיות הערה של תשובת התא. עכשיו, פה מה הוא כתב בסוגריים? בהמשך אני חושב זה בעוד בית אם אני לא טועה, כן. שם הוא מסביר את מה שחזל אומרים שאין מוסרין רזי תורה אלא למי שליבו דואג בקרבו. ששם הוא יגיד שיש תמצית מרה שחורה, וזה דאגה בלב איש, משהו קיומי, שמלווה את האדם כל החיים, גם את הצדיק הגמור. ולא על זה אני מדבר כאן, ככה הרב אומר. זה צריך רק להבין את המילים כאן. יש מצב אידיאלי, מה שמכונה בזוהר, בחייה תקיעה בליבי מסתרדה, וחדווה תקיעה בליבי מסתרדה, שבן אדם הוא מלא אור השם, ואף על פי כן, איפשהו עמוק בפנים, יש לו איזה דאגה קיומית. כאילו, הישות, תמצית הישות שלו, מתגעגע להשם. אבל הוא לא מתעסק עם זה בכלל, זה כאילו, זה מה שדוד המלך אומר, חטאתי נגדי תמיד, זה מנגד, זה ברקע החיים. כמו שאנחנו דיברנו לפעמים שהשפלות האמיתית צריכה להיות דבר עצמי. ודבר עצמי, הכוונה שאני, מצד אחד הכוונה שזה הכי הכי אמיתי לי, מצד אחד, מצד שני, הכוונה שאני גם לא מתעסק עם זה בכלל, כי זה כל כך פשיטה, שאני לא מתעסק עם זה בכלל. אז זה מה שהוא יסביר בהמשך. פה הוא מדייק שכשאני אומר שיש התקללות של תשובת התאה ותשובה אליו, ותשובה אליו ותשובת התאה, לא הכוונה שזה משהו עצמי. הכוונה ברמה הפשוטה, שבן אדם כשהוא, כמו שאמרנו עכשיו, כשהוא חוזר בתשובה ברמה הפשוטה, הוא מתחיל לקיים תורה ומצוות, חשוב שיהיה לו הערה של אור השם. צריך ללמוד השכלה וחסידות, תוך כדי, או אפילו לפני קצת. וגם הפוך, שבן אדם שהוא מונח בעיקר באלוקות, חייב שיהיה לו כל הזמן התעסקות בתיקון מעשיו. זה משהו הרבה הרבה יותר פשוט ושטחי ואמיתי. זה לא מה שאני אדבר עליו בהמשך. שיש תמצית מרה שחורה ברקע האישיות, איזו שפלות קיומית בבסיס של האדם. לא, זה התקללות קונבנציונלית, התקללות פשוטה, שבתוך עבודה של התבוננות חייב להיות גם שיבה בתשובה פשוטה על מעשה, אבל בתוך עבודה של שיבה בתשובה חייב להיות איזו הערה של התבוננות. זה ההתקללות המדברת כאן, זה מה שהוא כתב כאן בסוגריים, שצריך להיות התקללות שתי המדרגות לתשובה בפועל, מה שאין כן כשבא לדבקות אמיתית, כשהוא מגיע לשלמות כאן, אז התקללות התשובת התא נמצאת אצלו תמיד מבחינת לב נשבר בטבעו העצמי, כמו שהתבהר לכמה. זה משהו אחר. לא על זה אני מדבר כאן. לא, אני מקווה שזה היה מובן לדיוק הזה. אני לא יודע כמה זה קריטי. כשנגיע לפרק הבא, אז נראה את ההבדל בין השתיים. יש הבדל גדול בין משהו מרכן שצריך להיות, שכל עבודה צריכה להיות מאוזנת נקרא לזה. פה התקללות זה משהו יותר מאוזן. שלמרות שאני צריך להתעסק הרבה עכשיו בתיקון המעשים שלי, ההתנהלות שלי, חייב להיות בזה אור השם. גם אחד שהוא מתעסק הרבה באור השם, חייב להיות איזשהו נתינת דעת כל הזמן להתנהלות. מה שכתוב בהמשך זה כאילו מצב צבירה, שזה 100% של שניהם. תמצית מרה שחורה ו-100% שמחה. אז נגיע לזה בהמשך. עכשיו, הדבר הזה, כאילו, מה שיש התקללות, בתוך עבודת התשובה אליה, כי בתוך ההתבוננות, יש איזה, כל הזמן צריכים נתינת דעת למציאות של האדם עצמו, הוא עניין יגיעת נפש ויגיעת בשר. אז הביטוי שמופיע, כמו שנקרא עוד רגע בתניה, בפרק בתניה פרק מבית, שהוא מדבר על התבוננות, אז אומר שההתבוננות צריכה להיות בשתי עבודות, ביגיעת בשר וביגיעת נפש וביגיעת בשר, או מגיעת נפש. בכללות, התבוננות זה יגיעת נפש.
להגיד שיש יגיעת בשר, עוד רגע נסביר מה הכוונה, זה, זה כמו, זה, ככה הרב קורא את זה, זה נקרא שצריך התקללות של תשובת התאה גם בתשובה אלה, כמו שבהערה י' הסברנו שצריך התקללות של תשובה אלה גם בתשובת התאה, אז ככה הוא רוצה להסביר איך זה, מה הציור שיש התקללות הפוכה, שיש הערה של תשובת התאה גם בתשובה אלה, והביטוי לזה זה ש, שצריך גם יגיעת נפש, שזה לכאורה עיקר, לכאורה עיקר התשובה, זה מה שאדם נותן דעתו על השם, שהוא עוסק במושכלות, שהוא מתבונן בנוחות השם, בגדלות השם, וכולי וכולי, כפי שמוסבר הרבה בחסידות, כפי שבעצם כל הספר הזה רוצה להסביר. אבל יחד עם זה חייב להיות יגיעת בשר. אני זוכר שקראנו את זה שבוע שעבר, אז עכשיו אני נזכר, אז בסוף השיעור היה כבר סוף הזמן, ה-10, אז אמרנו שנעשה יגיעת בשר ונלמד עוד קצת. זו דוגמה מה זה נקרא יגיעת בשר. עכשיו, כמה שיש הרבה יגיעת נפש, אני צריכים נתון בתוכן, צריך כל הזמן לאתגר את הגוף, נקרא לזה. זה לא המוקד שלי. בנאדם שחוזר בתשובה בהתחלה, הרבה פעמים, זה בדיוק הפוך. שבעיקר הוא מאתגר את הישות שלו. כל הזמן הוא מרגיש שזה מאתגר אותו, עוד דרישות, עוד צמצומים, עוד התקפיה. ורק מה, צריך שיהיה לזה גם קצת אור, פה ושם יש איזה שיעור שמרגש אותו. זה נקרא התקללות של תשובה אלה בתשובת התאה. פה הוא מדבר בדיוק הפוך. שבאדם הוא נתון בהמון המון המון אור, הוא נתון עמוק עמוק בהתבוננות כל הזמן. חי בעולם של קדושה, של חסידות, של עמקות. אבל גם שם צריך כל הזמן לאתגר את הגוף. לאתגר את הגוף, לאתגר את הישות שלי. זה נקרא יגיעת בשר. זה כמו שחזל אומרים שצריך ללמוד פעם המאה ואחד, שהפעם המאה ואחד שווה יותר מכל המאה פעמים הראשונות, אחד מאוד כן מביא בטעמי. מביא משל משוק של חמורים. שבשוק של חמורים, אם אתה צריך טרמפ על חמור, אז זה עולה 10 זהובים אז זה עולה זהוב אחד, סליחה, ל-10 פרסאות, 10 קילומטר. אבל 11 קילומטר זה 2 זהובים, פי 2. למה זה ככה? פשוט כי להוציא את החמור מהרגילות שלו, זה עיקר המאמץ. יש לו איזה מסלול שהוא רגיל לעשות אותו, זה עולה זהוב אחד. אתה רוצה שהוא יעשה אפילו קצת יותר, זה כבר פי 2 במחיר. כי המאמץ שנדרש, זה נקרא יגיעת בשר. ושיגיעת נפש, זה כאילו כמה דבקות יש לי בנפש. בשביל להעצים את זה, חייב להיות זיכוך, ביטוש של החומר. אז עיקר העבודה, לכן כתוב שהעבודה זה מלשון עיבוד אורות, הוא לאבד משהו גס. זה יגיעת בשר דווקא. עכשיו, הדבר הזה, כשהוא חלק מהתבוננות, כשהוא בא להעצים ולאפשר עוד התבוננות, זה ההתכללות של תשובת התאה בתוך תשובה אלה. טוב, נקרא את זה בפנים. את הקטע הזה כבר קראנו בעצם, אבל נריץ אותו בזריזות, ואז נקרא את הסוף של ההערה. אני לא טועה, קראנו עד סוף הציטוט. זאת אומרת, את הסוף של ההערה לא קראנו. אז נקרא את הציטוט עוד פעם, רק שנהיה בעניינים, ואז נקרא את סוף ההערה. עיקר הדעת אינה ידיעה לבדה שידעו גדולת השם מפי סופרים ומפי ספרים. אז העיקר זה לא השכלה, אינפורמציה. אלא העיקר הוא להעמיק דעתו בגדולת השם, לתקוע מחשבתו והשם בחוזק ואומץ הלב והמוח. עד שכל מה שאנחנו קוראים עכשיו זה לשון אדמו"ר הזקן בתניא. אחר לשון של פרק גם בית בתניא. שעיקר ההתבוננות זה להתקשר לעניין, ממה שלומדים, לא כי הוא להתקשר לעניין, צריך להבין אותו קודם אינפורמטיבית, זה לא בא לבטל השכלה. צריך ללמוד גם כמו מסכיל, צריך להבין את התוכן. אבל אחרי שאני מבין את התוכן, אז עיקר ההתבוננות זה המאמץ להתקשר, לעשות מזה עניין, כי סיפור שאוהבים לספר בחבל, שהיה פעם איזה יהודי, אולי סיפרתי את זה אפילו, שהיה פעם איזה יהודי באיזה מקום שהיה עם הארץ, הוא ידע קרוא אותו וכולי, הגיע לו איזה מברק מהמשפחה. אז הוא לא ידע לקרוא, אז הוא הביא את זה לרב לקרוא, והרב קורא, ובמברק כתוב שאבא שלו מת, שאותו יהודי, אבא שלו נפטר. אז איך שהוא שומע, אז היהודי הזה מתעלף. אז חסידים היו שואלים, שלכאורה, עם עין נפש אחרי, היהודי הזה בכלל לא מבין קרוא וכתוב. והרב הוא הרבה יותר חכם, הוא מבין הרבה יותר טוב. אז למה לא הרב התעלף? למה היהודי הזה התעלף? זה בתור וורט, להגיד שבסדר, למה הוא לא התעלף? כי זה לא אבא שלו פשוט, זה לא נוגע לו. משהו קודם, כשעיקר ההתבוננות זה לגעת בעניין, צריך איזו השכלה, צריך איזה תוכן, איזה שכל, מאמץ צריך לתפוס את העניין, אבל הדעת, העמקת הדעת, האדם ידע את חווה אשתו, זה התקשרות, התקשרות והתחברות, להזדווג עם העניין. זה עיקר ההתבוננות.
עיקר הוא להעמיק דעתו בגדולת השם, לתקוע מחשבתו בהשם בחוזק ואומץ הלב והמוח, עד שתהיה מחשבתו מקושרת בהשם בקשר אמיץ וחזק, כמו שהיא מקושרת בדבר גשם, שרואה בעיני בשר. הוא מעמיק בו מחשבתו, כנודע, שדעת הוא לשון התקשרות כמו ואדם ידע את חווה וגומר. מה שהוא כתב בהתחלה, בשולחן ערוך, יעמיק, אז הוא מדגיש פה שזה הכוונה יעמיק. יעמיק לא הכוונה שהוא יעסוק בדברים עמוקים, הכוונה שהוא יתקע דעתו בחוזק, יתקע את הדעת עמוק בעניין. וכוח זה ומידה זו, לקשר דעתו בהשם, יש בכל נפש מבית ישראל, ויניקתם נשמת משה רבינו עליו השלום. זה כבר מתחיל להתקרב לנושא שאמרתי שרוצים לדבר. אז מצד מה שיש בי ניצוץ משה, שכמו שנסביר, זה גם הפשט, זה מה שאני קשור למשה, משה שבכל דור, אין לך דור שאין בו כמשה, וגם מה שעמך כולם צדיקים, שיש איזה נקודת משה רבינו בתוך כל אחד. מה זה נקודת משה רבינו הזו? בעיקר זה הדעת, כתוב. מה זה הדעת? שהשם, הקדוש ברוך הוא, זה תופס אותי. לא שאני מבין בזה, לא שאני משכיל גדול. זה שזה מזיז אותי, זה מזיז לי, מזיז אותי, זה תופס אותי, ושאני יכול להתקשר לזה, עד כדי שזה יזיז אותי, זה נקרא דעת. זה היהדות עצמה. מה שמאפיין אותי כיהודי, מה שעושה אותנו יהודים, זה היכולת הזאת שהנוכחות של הקדוש ברוך הוא תתפוס אותי בפוטנציאל עד מיצוי הנפש, אבל עצם זה שזה נוגע לי, שזה יכול להזיז אותי, מזיז לי הדבר הזה, זה נקרא התקשרות. כמו שיש בנקודת הצדיק שבי, זה מה שאני מתקשר לקדוש ברוך הוא, וההתקשרות לצדיק היא מעצימה ומקשרת אותי לנקודה הזאת שבי, כמו שנסביר. אז זה נמצא בכל נפש מבית ישראל, בניקתה ונשמת משה רבינו עליו השלום. רק מאחר שנתלבשה הנפש בגוף, צריכה ליגיעה רבה ועצומה כפולה מכופלת לו. בגלל שהנפש נמצאת בגוף, אז אני יודע את עצמי כל כך חזק, והדעת שלי כל כך תפוסה בישות שלי עצמי, בגוף שלי, שאין לי ישוב הדעת, אין לי פניות בדעת, להתאפס על השם. זה גם מש חדכי, למשל. זה שאני, זה כמו כל הקשיי קשב וריכוז היום. שקשה לתת דעת על משהו ולהתאפס עליו. זה הכל מצד אביות הגוף, שאני תקוע בעצמי כל כך חזק, ששום דבר אחר, אתה בא אתה מספר לי שובר עליך משהו, ואני לא מסוגל להרגיש את זה, לא מסוגל לקחת את זה ברצינות, להתאפס לזה, כי אני לגמרי עסוק, אני תפוס בעצמי, זה נקרא שהנפש התלבשה בגוף, היא מובשת חזק בגוף, כי היא כבר תפוסה באיזה עניין, ולכן היא קשה לגלות את היכולת שלה להתאפס על השם. ולכן בשביל לתקן את זה צריך שתי עבודות, עבודות באומץ גדול, בחוזק ואומץ לב, כמו שהוא כתב. האחת היא יגיעת בשר, לבטש את הגוף, זה מה שהוא רוצה להגיד, שזה ההתכללות של תשובת התאה בתוך תשובה אליו. לבטש את הגוף ולהכניעו, שלא יחשיך על אור הנפש. אז באמת העיקר, כמו שהוא יסביר עוד רגע, זה לתת את הדעת על השם. אבל מכיוון שהקושי שלי לעשות את זה, זה בגלל שאני בטבעיות שלי כל כך תפוס על עצמי, אז לכן חייב להיות בד בבד איזה ריכוך של הכפייתיות של העיסוק העצמי. אם אני אנסה רק לתת דעת על השם, רק תשובה אלאה, בלי התקהלות של תשובת התאה, אז אני אגלה שאני לא מסוגל, אני קשור חזק מדי למטה. לכן בד בבד עם ההתבוננות חייב להיות עיסוק, אם לרקח את הכפייתיות של העיסוק העצמי. זה נקרא לבטש את הגוף להכניעו, שלא יחשיך על אור הנפש, כמו שכתוב להם בשם הזוהר. שם כתוב, דה גוף עד אלו, סליק בין אור, דה נשמת המבטשין. זה בפרק כ"ט בתניא. והיינו, על ידי הרהורי תשובה מעומק הלב, כמו שכתוב שם. ובאיגרת התשובה, הוא כותב באמת שמעט מזהיר, זה הלשון שלו שם. שטיפ טיפ טיפה מהדבר הזה, זה על ידי טעניות וסיגופים. יש קצת, כאילו, שאומרים לבטש את הגוף, זה נשמע כאילו משהו מאוד גשמי. שם הוא כותב שבאמת מעט מזער מזה, זה בצורה קונבנציונלית. כאילו, להימנע מהרבה, לא יודע, להימנע מתאוות וכו'. פעם היה יותר עיסוק, ממש טעניות וסיגופים, הוא כותב מעט מזער, אבל העיקר, כך הוא מדגיש פה,
וטניה, הוא בכלל לא מזכיר את הטניה. מה, מה זה ביטוש? הכוונה, שפלות. הוא רואה תשובה מעומק הלב, כמו שכתוב שם. זה משהו מסביר בפרק כ"ט בטניה, שם הוא לא מזכיר בכלל טניה. רק כותב מה שבן אדם צריך, ומה זה נקרא שאני, למה אני קשור בישות שלי? פשוט כי אני חושב שאני איי-איי-איי, שאני משהו מאוד מעניין. אז כן, לכן... הרב, אבל באופן, אבל באופן ברור, אדם שרואים שלא מרגיש את אור השם, אז מבטשים אותו, המציאות מבטשת אותו. הוא מקבל מכות, סתירות, פתאום הקדוש ברוך הוא נותן לו... זה פשיטה, לא? אז נכון, לכן באמת, בן אדם לא צריך, כמו ש... הוא לא צריך לבקש ניסיונות, הוא לא צריך לחפש תעניות. מה שאתה אומר זה נכון, שהקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים, הוא יענה אותך. מה הכוונה? כשאתה, עוד פעם, מבינים שאנחנו יותר מוכרות לנו בדרך לימוד שאנחנו תמיד מדברים, עוד שלב, זה הפשט פה, זה פשוט שזה הפשט בתעניות. שהנתינת או העודף נתינת דעת, העיסוק הכפייתי שאדם בעצמו, הוא בעצמו יושב על הגאווה שלי, פשוט שאני אוחז מעצמי, מהישות שלי, מהאישיות שלי, משהו מאוד מאוד מעניין, ציבוני ומרגש. ולכן אני כל הזמן תפוס בזה. בכל שבן אדם מכיר את ערכו, את מקומו, אז הוא משתחרר מהעודף מודעות עצמית הכפייתית שלו. זה הביטוש. אז הביטוש זה כאילו לפנצ'ר את הבלון של עצמי. עכשיו, כמו שאתה אומר עכשיו, שאם אני לא עוסק בזה, אז באמת המציאות כל הזמן עסוקה בלשקף לי את הערך שלי. אז אנשים יורדים עליי, כמו הדוגמה שאנחנו יכולים להגיד, שבן אדם שמסתובב עם בלון ענק על הראש, אז הוא כל היום מתנגש בקירות, מתנגש בחפצים, והמציאות תמיד משקפת לו את הערך האמיתי שלו. המציאות זה שם אלוקים, כמו מראה, ואלוקים בגימטרי הטבע. המציאות היא עניינית, לכן זה שם הדין, זה שורת הדין. וכל זה משקף את הבן אדם את הערך האמיתי שלו. הנה החינמי, זה גם רחמי שמיים. אבל פה מדובר על עבודה יזומה. שם בפרק כ"ט הוא כותב בדיוק את מה שאנחנו מסבירים, שמתי בן אדם נדרש הדבר הזה. כשהוא מנסה לתת דעתו, להתבונן, והוא לא מצליח, אז הוא אומר, אז אם אתה לא מצליח להתחיל בתשובה אלאה, אז זה רק בגלל שאתה, הדעת שלך לא פנויה. ויש בך ניצוץ משה, כל יהודי, יש בו דעת את השם. ואם אני לא מצליח לתת דעתי על השם, שזה יתפוס אותי, אז זה אך ורק בגלל שהדעת שלי עסוקה מאוד בישות שלי. ולכן, אם אני רואה עכשיו שיש מצב שאני לא מצליח להתפעל מהאלוקות, כמו שהוא כותב שם, אז אני חייב לרכך את התפיסות הכפייתית בישות, קודם כל. ואז אני אוכל, אני אראה שזה ישתחרר, אני אצליח לפנות דעתי. טוב, אפשר להרבות בסיפורים ודוגמאות, אבל פה כל החבר'ה מתמצאים בדבר הזה. זה מה שהוא כותב כאן, זה נקרא יגיעת בשר, הדבר הזה, לבטש את הגוף, להכניעו, שלא יחשיך על אור הנפש, הוא שביטוש זה נוטריקון ביטול היש, לבטל את הישות. פה זה לא ביטול, שאני שוכל, זה שיפלוס, אני מבטש את היש, לקטוש אותו. כמו שכתוב לעיר בשם הזוהר, והשני, את העבודה השנייה, שבעצם זה העיקר, כמו שאנחנו מסבירים, שכל מה שהוא אמר עד עכשיו, זה רק ההתכללות של תשובת התא בתוך תשובה אלה. הוא מדבר פה על עבודת ההתבוננות, הוא לא מדבר פה בפרק כ"ט, הוא באמת מדבר על עבודת, על עבודת תשובת התא, החזרה בתשובה. שם הוא גם אומר בסוף שצריך לשמוח בהשם. אבל זה התכללות תשובת התא בתשובה אלה. פה, הנושא של פרק מ"ב, זה תשובה אלה. הוא רק הוא מקדים ואומר שגם בזה יש תשובת התא, כמו שקראנו עכשיו. אז עכשיו הוא מגיע לעיקר. השנית היא הגיעת הנפש, שלא תכבד עליה עבודה להיגה מחשבתה, להעמיק ולהתבונן בגדולת השם שעה גדולה רצופה, כי שיעור שעה זו אינו שווה בכל נפש, יש נפש זכה בטבעה, שמיד שמתבונן בגדולת השם, כמו שקראנו ברמה, מיד יגיע אליה העירה, זה ממש המילים של הרמה. בפחד השם, כמו שכתוב בשולחן ערוך, אור החיים, נכון, זה גם פעם קודמת, נזכרתי שום צטט את זה, שכשיתבונן האדם שהמלך הגדול ומלך המלכי הרחים הקדוש ברוך הוא, אשר בלו כל הארץ כבודו עומד עליו ורואה במעשיו, מיד יגיע אליו העירה. יש נפש, זה אופן, זה ממש, זה הפשעה, זה הצדיק שדיברנו עליו קודם. יש נפש שפלה וטבעה ותולדתה ממקור חוצבה, מדרגות תחתונות, יהיו צפורות לעשייה, ולא תוכל למצוא מחשבתה אלוקות, כי אם בקושי ובחוזקה, אז הוא מצרף למה שהוא כתב בפרק כ"ט, ובפרט אם הוא טמאה בחטות נעורים. מה זה חטות נעורים? זה כל פגם הברית. זה הפשט פגם הברית, שבן אדם מתקשר מאוד חזק בדברים. נכנס מאוד חזק, מכניס כל הנפש שלו במשהו.
אז הוא תקוע שם, כאילו, הנפש נסחבת לשם כל הזמן. זה דוגמה שהמור האמצעי מביא הרבה בחסידות, זה כמו איזו ארוחה טובה מאוד, איזו סעודה מאוד, שאני כאילו כל כך נכנס לזה, שזוכרים את זה להרבה זמן. זו סעודה פשוטה, לא זוכרים להרבה זמן. זה כל התאוות של האדם, זה הפשט גם הברית. להיכנס חזק לאיזה ישות, איזה תאווה. שהיא הפך השם. סיפור על הרב שיין, כשהוא היה בחור, ככה שמעתי, סיפור מאוד יפה. היה בחור במרכז, אז אני חושב שהיה רב אברום שפירא זצ"ל, העביר שיעור כללי. הוא דיבר גם, כמו שאמרנו עכשיו, שבחור נכנס לארוחה מאוד חזק, לשניצל וזה, אז הוא היה בחור, אז צעקנו מסוף הבית מדרש, איך קוראים לה לשניצל? ככה מספרים, בשמו. אז כמו, אבל זה כאילו שהתנועת נפש הזה נקרא פגם הברית. באמת זה בכל הקשר. באמת גם בשניצל, זה נכון. פגם הברית, הכוונה שאני התקשרתי, נכנסתי מאוד מאוד חזק לכל מיני ציורים, כל מיני מציאויות, כל מיני רשמים שנתפסו בנפש, ועכשיו אני לא... כאילו גם בדוגמה הכי פשוטה שאמרנו, באמת אפשר להרגיש את זה, שאם אני נכנס חזק למשהו, אני יוצא מהחדר, כאילו משהו מהנפש שנשאר שם, אני צריך לסחוב אותו החוצה. אז אם אני עכשיו מנסה להתרכז במשהו אחר, אני חצי כוח, חצי מהאישיות שלי עוד תקועה בחוויה. אם זה נגמר, אני צריך לסחוב אותה, אז כמו שאני צריך לסחוב אותה החוצה ביגיעה, העיקר, זה העיקר, ביגיעה של לתקוע את הדעת במקום החדש שאני רוצה להיות אותו. יש גם תשובת התאה שמלווה את זה, שזה לרקח את הגסות שאני תקוע בה. זה מה שאמרנו כאן. מכל מקום בקושי ובחזקת שתתחזק מאוד מחשבתו באומץ והגיעה רבה ועומק גדול להעמיק בגדולת השם, שעה גדולה בוודאי תגיע אליו על כל פנים, העירת התאנה. כמו שאמרו עזל, יגעתי ומצאתי תאמין, כתרתי ומתבקשנה ככסף וכמטמונים, תחפשנה, אז תבין עירת השם. פירוש כדרך שמחפש אדם מטמון ואוצר התמון בתחתיות הארץ, שחופר אחריו ביגיעה עצומה, כך צריך לחפור ביגיעה עצומה לגלות אוצר של עירת שמיים הצפון, ומוסתר בינת הלב של כל אדם בישראל. אז פעם העיקר פה זה החפירה, הכוונה העיקר זה נתינת אדם. רק שמה שמאפשר את זה ברקע זה גם שיש ביטול היש. עד כאן קראנו פעם קודם, אז נקרא עכשיו את הקטע הבא. עבודת ההתבוננות ביגיעת נפש חולה דורשת אומץ, אני מצטט. אומץ רב, מסירה ונתינה מקרב איש ולב עמוק. עכשיו הוא דורש את זה. זאת אומרת שאומץ זה נוטריקון אמונת צדיקים. כדי להתחזק באומץ רב כדרוש לעבודת ההתבוננות, באמת צריך להיות התקשרות לצדיקי אמת, אמונת צדיקים, שהם ניצוצי משה רבינו עליו השלום. כללות הדעת את השם של נשמות ישראל, שבכל דור ודור, כמבואר בתניא שם. זה המשפט הכי חשוב בספר. שבשביל שיהיה אפשר להתבונן, חייב התקשרות לצדיקים. מישהו לא מורגל בדיבורים של חסידים, זה נשמע לו כאילו, זה דיבורים שקשה לאכול, מסנגד קשה לו לדבר ככה, משמוע צדיקים. עכשיו, נגיד, אפשר הרבה להתבונן בדבר הזה, נגיד, הכי הכי פשוט. זה כמו להגיד שצריך אמון. זה הפשט הכי פשוט פה. מה זה התקשור לצדיקים? הרבה פעמים אני אומר, זה משפט שאני רוצה להגיד אותו בעצמי הרבה פעמים, נגיד התורה של הרב יצחק. אז אני מרגיש שיש פה משהו עצום, משהו חידוש שלא היה כמותו בכל הדורות. והרבה אנשים שלומדים, מרגישים שיש משהו, איזה חידוש גדול. אבל אם עכשיו, כי אני חושב לעצמי, אם יבוא אליי איזה מישהו ברחוב, יגיד לי, נראה לי סיפרתי לכם את הסיפור הזה פעם, אם כבר אני נזכר, שאיך למדתי פעם ראשונה פרק גבורת השם, נראה לי סיפרתי את זה, שאני זוכר, הייתי בחור בישיבה בצפת, והיה איזה חנות קצת גולש, אבל זה בשביל רק להסביר איזושהי נקודה מאוד קטנה, מה זה נקרא אמונת צדיקים, למה הוא אומר שבלי זה אי אפשר כלום. היה שם איזה חנות יד שנייה של ספרים, ברחוב ירושלים, בצפת יד הישיבה שלי. כל הזמן הייתי הולך לשם, פעם בשבוע הייתי הולך לראות, לחפש אוצרות. אני מצא שם כל מיני דברים. אני חושב שאת הדברים הראשונים של הרב גינזבורג מצאתי גם שם. אחד הדברים שקניתי שם ב-5 שקל, לא יודע,
זה היה, אז היו מוכרים סטים של קלטות, מי שזוכר, כשמצפות הקלטות, היה כזה, כמו של וידאו, כזה פלסטיק, ובפנים היה שש, שלוש מפה, שלוש מפה, קלטות. היו הרבה, כל הזמן היו מוכרים קלטות, כל מיני שיעורים של רבנים שונים, הייתי שומע אותם, אני שואל, מאוד אוהב, גם עד היום אני מאוד אוהב לשמוע שיעורים בהקלטות, בנסיעות וכו'. זוכר שקניתי איזה, מנות הזה הצהוב, קופסה צהובה כזאת, פרק בעד השם, של הרב יצחק גינזבורג, לא ידעתי מי זה הרב גינזבורג. והיו הרבה שיעורים, גם שיעורים של הרב. באמת היו שיעורים של הרב ששמעתי באותה תקופה שמאוד מאוד תפסו אותי. זוכר, שמעתי פרק בעד השם, שמעתי את הקלטות האלה, וממש תוך כמה דקות שמתי אותם בצד, זה היה נראה לי מאוד משעמם. ישבתי בבית שנים, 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 ואחרי איזה 8-9 שנים, שכבר שמעתי את הרב, ידעתי מזה הרב, עוד לא התקרבתי ממש, אבל היה לי חברותה עם אימרי, בשטיבלך בקטמון, שנה היה איזה יהודי שהיה מגיע ללמוד איתנו, שאני חייב לו טובה רבה, התנסה גלו, הביא אותי לרב במידה רבה, אז איך הוא הביא אותי לרב, זה גם שיעור חשוב בחסידות, וקודם הוא ישב והקשיב לי אולי שנתיים, לא אמר מילה. זה היה דרך להשפיע על בן אדם, קודם כל תקשיב לו, תקשיב לו הרבה. אחרי תקופה ארוכה, שהוא היה מגיע לחברות שלנו, היה מתיישב, היינו עומדים שם מוקדם בבוקר, אז הוא זרק לי משהו על פרק ועד השם, שזה משהו הכי עיקרי, ושהרב, כי הוא מפני אנשים ללמוד את זה, וזה מאוד יסודי, וזה צלטה לי שיש לי, יש לי יודע. אז באמת, אחרי שהוא דיבר ככה, שהרב יצחק גינזבורג אומר שזה העיקר, אני זוכר שישבתי על זה, ובאמת, אני זוכר את זה, שפעם ראשונה ששמעתי את השיעורים האלה, זה הסדרת שיעורים הקצרה, נראה לי רוב החבר'ה פה, שמעו את זה, סדרת שיעורים הקצרה, של שלוש שיעורים, בערך שש שעות, אחרי שזה כאילו, שמעתי את זה, בתקופה היא בחיים, עשרות פעמים, אני לא מגזים. מה נשתנה מהפעם הראשונה? כאילו, אני זוכר אני זוכר את החוויה, כי הייתה כאילו כל כך מודגשת לי, שזכרתי איך שמעתי את זה פעם אחת, וזה היה מזולזל אצלי, כי זה לא חדרתי לעומק. אדמור הזקן בהקדמה של התניה, אני אקרא פה, כותב שבאדם שהוא הולך בחושך, בהקדמה של הספר, אז הקורא קורא לפי דרכו ודעתו, ולפי השגת ותפיסת שכלו באשר הוא שם, ואם שכלו ודעתו מבולבלים, בחשיכה ילך ובעבודת השם, בקושי יוכל לראות את האור, כי טוב הגנוז בספרים. כך הוא מעריך בעריכות, למה ספרים זה קשה לכתוב ספר? מה התירוץ שלו בסוף? אז הוא כותב, אך ביודעי ומכיריי כאמינה. עם כל אחד ואחד מהאנשים בנתינו וסמוכות. זאת אומרת שאני באמת לא כותב את הספר הזה לאנשים שלא מכירים אותו. אני כותב את זה ליודעי ומכיריי. שמעתי עכשיו עוד מאוד יפה, נראה לי מהרב יוסף חיים פרל, שהביטוי הזה יודעי ומכיריי, זה כתוב לגבי רחב הזונה. יש בגמרא שכתוב שכל מי שאומר רחב רחב מיד נקרא, ככה הגמרא אומרת. אז השואלים שהרי רואים בחוש שזה לא קורה, שבנם אומר רחב רחב, לא קורה כלום. אז הגמרא מתארת שזה ביודעי ומכיריי כאמין, שמי שמכיר אותה, מי שלא הכיר אותה, אז באמת זה לא פועל עליו. אותו ביטוי אדמו"ר הזקן משתמש בו. כאילו, בנם נכנס לשיעור, לומד תורה, צריך המון המון אמון, זה נקרא אמונה צדיקים. צריך בשביל לחדור עמוק, בשביל להתבונן, אפילו ברמה הכי פשוטה, להסכים, להקדיש זמן, להקדיש מאמץ. אפילו לשבת בשיעור, ריגר אמר לי פעם לגבי השיעורים, עכשיו זה כאילו מה שאנחנו עושים, זה מקליטים, שמים את זה ביוטיוב וכו'. אז הוא אמר לי פעם, לא תקן אותי אם אני טועה, שרובה דרובה של האנשים, כאילו לא יודע, שכתוב לך על הוידאו שלך, 100 צפיות, אז הרוב הם ראו 30 שניות או משהו, לא? ככה זה, ככה הסטטיסטיקה. עכשיו אני מבין את זה, אם אני אלך ברחוב ובוא אלי איזה יהודי יגיד, תשמע, לא מכיר אותו, אני יש לי את התורה הכי עמוקה בעולם, אני אפילו 3 שניות אני לא אתייחס אליו, מה שאני לא מבין את הבעייתיות. זה מה שהוא כותב, שהתבוננות אמיתית, מה אתה כותב? 1% מסיימים? לא הבנתי. לא מוזיח להבין ב... 90% מכמות הצפיות מסיימים? בערך יש ירידה של 60% כבר ברבע הראשון.
ואז זה נקי. ברבע הראשון. נגיד יש 100 אנשים, אז 60% רואים את ה-10 דקות הראשונות, במקרה הטוב, ואז עד הסוף נשאר, זה יש עוד ירידה. בשביל להעמיק במשהו צריך המון המון אמון. אתה צריך לתת הרבה הרבה אמון בבן אדם, לפני שנכנסים לכל המיסטיקה וכולי, זה פשט אמונת צדיקים. שאם אתה לא מקושר, באמת, אתה לא מאמין שיש מה לחפש פה, כי כמו שהוא כתב קודם, שצריך, איך הוא אמר, צריך, אדמור הזקן כתב, הגעתי ומצאתי תאמין, תבקשנה ככסף וחמתמונים, תחפשנה, אז תבין יראת השם. כדרך שמחפש אדם מטמון ואוצר טמון בתחתיות הארץ. אז הוא צריך להאמין שיש פה אוצר. וצריך המון המון אמונה בשביל להסכים להתייגע כך. זה הפשט הכי פשוט, מה זה אמונת צדיקים. זה לא צריך לעשות מזה משהו מסתיר רחוק. אתה רוצה לשמוע שיעור, את כמה שיעורים יש ביוטיוב? אולי גם זה ריגר יכול להגיד עליו. מסתום איזה המון, המון שיעורים יש ביוטיוב. אוקיי, נו, אז גם אני לא הולך לשמוע אותם. אז מה? צריך אמון. אני זוכר את זה מאוד, גם זה הסיפור הזה של הפרק בת השם, אני מאוד זוכר, שני שנים, כאילו הלכתי, כמו המשל בחסידות, שיש אוצר של כסף וזהב, ומטמוניות, הרבי אומר, זה ביטוי של הרבי, שיש אוצר של מרגליות וכסף וזהב, וזה בגלוי ובצערי היום, והשם לזורחת, וזה מתחת לאפו של האדם, והוא לא מסתכל כלל וכלל. זה שום בעיה, זה דבר מצוי מאוד דבר. זה פשט פשוט מה שכתוב כאן. שחייבים אמונת צדיקים, התקשרו לצדיקי האמת. זה התקשרו. שאני מאמין, אתם אמון בבן אדם הזה, שזה רציני, לכן אני מוכן להעמיק. זה נקרא שההתקשרות נותנת דעת, שהיכולת להתקשר במשהו, נתחויה באמון שאני רוכש לאותו בן אדם שאומר את התורה. אם לא, אני לא יכול להתבונן. זה וורד פשוט, למה התבוננות תלויה באמונת צדיקים. עכשיו, חוץ מזה, איזה עוד אמון צריך? וכן, האמונה בנקודת הצדיק, הניצוץ, שווה לב צדיק, שבו עצמו, אני גם צריך להאמין, שאני גם יכול, שגם אצלי יכול להיות השראת אלוקות, שזה יכול לקרות. אני היום מאוד מאוד מונח בישות שלי, בעניינים שלי, כל התיאורים של אחד שלא מצליח להתבונן, יושבים עליי כמו כפפה ליד. ובסוף, כמו שאני צריך להאמין בצדיק, במי שכותב את הספר, אני צריך גם להאמין בנקודת צדיק שבי, שאני יכול לחיות מהספר. אומרים לי שאפשר לחיות מהדבר הזה. אני יודע מה זה לחיות משניצל, אבל לחיות מזה, צריך להאמין שכמו שהרב חי מזה, גם אני יכול לחיות מזה. זה נקרא אמונת צדיקים, שאני מאמין במשה, ובניצוץ משה שבכל נפש. ואם אין את האמון הזה, זה נקרא להיות חוסן. צריך הרבה להתעמק בדבר הזה. אפשר להסביר הרבה דברים מיסטיים. זה פשט פשוט, בלי פירוטכניקה. שלהיות חוסן, הכוונה לתת אמון מרבה, לתת אמון בעצמך. שאפשר לחיות מאלוקות. כמו שכתוב, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ. נצר 200 עשה ידעי התפיים. שעל כן, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. בכתבי האריזה לבואר שעולם הבא הוא ספירת הבינה. למה כל אחד יכול להתבונן חלק לעולם הבא? בגלל שעמך כולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ, נצר 200 עשה ידעי התפאר. אז על ירשו הארץ, דורשים את זה על הארץ העליונה, שכל יהודי יש לו חלק ירושה בעולם הבא. למה? בגלל שכולם צדיקים, עמך כולם צדיקים, לכן לעולם ירשו הארץ. עכשיו, המושג הזה, עולם הבא בקבלה, זה ספירת הבינה, זה התבוננות. עבודת ההתבוננות, כלומר, שכל אחד ואחד מישראל יש לו חלק ושייכות לעבודת ההתבוננות באותו צדיק, בכוח הנפש האלוקית שבו. כאשר ניצוץ זה מתחזק לעיר בגלוי על ידי התקשרותו לצדיקי האמת כנעד. ועיין לאלן בערי י"ז, לא נגיע לזה היום, יש פה שתי הערות שבעצם עוסקות בנושא הזה. אמונה והתקשרות זו בצדיק יסוד עולם היא גם כן עיקר התיקון לעניין חטות נעורים, המוזכר לעיר, אז כמו שאמרנו, זה הפשעת שהתעמקות בחזות היא תיקון הברית. שפגם בברית זה מה שאני נכנס, חזר, כל מיני דברים, כמו שדיברנו. ולכן, כאילו, לשוב, שובו לעצמכם, שאני שב כאילו, בנתינת דעת חזקה על הקדוש ברוך הוא, ואני יכול להתחיות מהמקום הזה. שזה פעם תלוי באמון שאני רוכש לצדיק, שאני נותן אמון בצדיק, נותן אמון בעצמי. ועל ידי זה מתקן את כל מה שהדעת התפזרה והתקשרה,
בשלל ציורים שונים ומשונים. כידוע שחטות נאורים, ראשי תיבות חן, זה גם אותם ראשי תיבות של חוכמה נסתרה, בכל מקום בספרות התורנית שכתוב חן, חכמי החן, הכוונה חכמי הקבלה. ידוע שחן זה ראשי תיבות של חטות נאורים ושל חוכמה נסתרה, שזה תיקון לזה. המתגלה והדבר הזה, החוכמה הנסתרה, היא מתגלה על ידי צדיקי האמת. אז כמו זה הפשט שאמרנו, למה זה קשור בצדיק? הוא נותן תורה, נותן דח. מסייע בעיקר העבודה של העמקת הדת בלוקותו התברך כמובן, שזה עיקר, כמו שציינתי, במיוחד בחב"ד, זה עיקר ההתקשרות לצדיק, זה לקבל ממנו חסידות. את החסידות ששומעים מהרב ממש, רק מזה אפשר להתחיות, ממש. כל השאר זה קצת השכלה. ממש שומעים ממש מהצדיק, מזה אפשר לכל אחרי זה נקרא דח, דברי אלוקים חיים. חיים הכוונה שיש לה לחיות מזה. אבל צריך להאמין. צריך לתת אמון. כשהצדיק אומר לך, תשמע, יש פה משהו, אתה צריך להאמין שיש פה משהו. ואם לא, אז אין, זה לא את הדעת בנפש להתקשר לתוכן. בסדר, אז זה סיימנו בזה את הערה י' ג' על עבודת הצדיקים. אז בסדר, נסיים בזה. ופעם הבאה נעשה, נמשיך הלאה, נעשה גם בעיות זין שמדברת גם על הדבר הזה, מאוד מאוד דומה, מזווית קצת אחרת. בסדר. חיים, שיהיה.